אוקיי, אז אני בעבודה ואני הזמנתי לי אוכל, אז בואו נעשה אנבוקסינג. אוקיי, אז אני אניח את המשקיעה על כל מיני רקם. הזמנתי סיריאנו, לא מאומן ולא חילים אמן. הזמנתי מים בטעם תפוח. אוקיי, העמדתי אתכם על המים, עכשיו בואו נעשה אנבוקסינג של מה יש פה. אוקיי, אז כמובן שיש כתובת. אוקיי, בואו נפתח את זה. אוקיי, אז כמובן שבעצם שם, כי הם מביאים את זה בכל הזמן. פסטה, הזמנתי פסטה עם שמנת, אלפרדו, נראה לכם איך זה, וכמובן סכו"ם. אוקיי, זה מה שהזמנתי. עכשיו נראה לכם איך הפסטה. אוקיי, ככה הפסטה. אוקיי, קח את הסכו"ם קודם. עכשיו יש לי תורת ציפורניים, אז אני אחליף דברים, אתם שמים לב, לא צריך להחליף אותם. טוב, לא משנה, אנחנו... אוקיי, קח סכין. בגלל שאני ממש פורה בלפתוח. אני באמת לא טובה לזה. וואי, סליחה, אז אני אפתח את זה ככה. נפתח כל... אוקיי, קראתי את זה, כמה שאפשר. אוקיי, וואי, איך טוב. וואו, אוקיי. יואו, התקשרו אליו רגע. שנייה, אני אראה לכם. רגע, וואי, איך נפתח את... אוקיי, זה הפסטה. וואי, האמת שנראית טוב. אתם רואים שיש פה אחד שנתתי בביס, אבל בשבילכם אני אתן את הביס שוב. פשוט תתקשרו. אוקיי. זה רותח, אוקיי. וכמובן לכם שום חיטאים הכי מושלם. לא, וואי. זהו, מפחות ברמות. סרטון הבא.